צודק, כבר יכול לראות את זה. תגיתנו נומרו טריאו ונינו גרופה הפיג'מות פרומו ישראל. אני עמום, אני בשוק, איזה שעמום, אני רעב ובנקרר אין כלום, את השיר הזה חייב לכתוב, חייב לכתוב. משהו בגוון של המייקאפ שלי נראה לא טוב. די, למה אני צריך את כל זה? ללכת לברכה כדאי, חייב לשלם, חייב לשלם את חשבון הטלפון. אמן. And England gives 12 points to Israel. מה זה? מה זה? אתם הארץ? תגידו, איך בארץ? יש חדשות? מה קורה? מה נגמר עם השביתה? איך זה נגמר בסוף? Yes. I want to say peace to you all, and we love you here, and thank you for the 12 points, and I need to go to sing now, because in the Eurovision you sing one time, you win, and then you sing another time. Can to Israel! Can to Israel!